יעקב אבינו מבאר לשבטים שיהודה לא חטא כלל במעשה תמר. ולא היה בזה שום פגם. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, אמר רבי יוחנן, תוקפו של יוסף ענוותנותו של בועז. אחד האנשים שעמדו בניסיון הקשה ביותר הוא בועז. בועז ישן בלילה בגורן. לפתע באה עליו רות המואביה, בהצתה של חמותה, נעמי, להציע לו שיתחתן איתה ויקים ממנה את מלכות בית יהודה. באותו זמן היצר הרע ניסה לפתות את בועז לדבר עבירה. עד כדי כך שבועז היה צריך להישבע ליצרו, שלא ייגע ברות עד שישא אותה בחופה וקידושין כדת משה וישראל. הארי הקדוש כותב שההתגברות של היצר בזמן ההוא לא הייתה פשוטה. היצר הידע שאם בועז יעמוד בניסיון, תצא ממנו מלכות בית דוד. שממנה ייוולד מלך המשיח. שעתיד לבטל לגמרי את כל כוחות הסטרא אחרא והיצר הרע. לכן הוא התגבר אז בכל כוחו. ממשיך הארי ז"ל שלבועז לא היה מספיק כוח לעמוד אז נגד היצר הרע. מי יכול לעמוד כנגד יצר הרע כשהוא משקיע את כל הכוחות שלו? ולכן שלחו עזרה לבועז מהשמיים. מי היה עזרא? יהודה. התעברה בו נשמת זקנו יהודה, וכך הוא הצליח לגבור עליו. מוסיף אביר יעקב בספרו פיתוחי חתם, שזה הרמז בדברי יעקב אבינו ליהודה. עירו ולסורקה בני אתונו, ראשי התיבות של הפסוק, עין וו בית א', כמו הגימטריה של בועז בכתיב חסר. מזה גם למדים, שלא היה ביהודה שום פגם ומכשול במעשה תמר. אם חלילה היה בו פגם, איך היה יכול לעזור, איך זכותו הייתה יכולה להועיל לבועז בניסיון דומה. ומזה אנחנו יכולים ללמוד ולהבין שכל המעשים של השבטים היו קודש, והכל היה לשם שמיים.